מתווך שלא מבין את טכניקת תועלת נזק מפספס את אחת הטכניקות הכי חזקות לסגירת בלעדיות. תבינו, כל לקוח מקבל החלטות מתוך מנגנון פשוט, או לברוח מכאב או להתקרב להנאה. במילים אחרות, נזק או תועלת. ולכן, אם אתם מדברים רק על מה שאתם עושים, אתם מתחילים להיות משעממים. אבל אם אתם מדברים על איזו תועלת תצמח ללקוח מהשירות שלכם, או איזה נזק עלול להיגרם לו אם לא יפעל עכשיו, אתם מתחילים להזיז אצלו משהו כאן בפנים. אני אתן לכם דוגמה מהשטח. כשאתם פונים למוכר ואומרים לו, אם תמשיך לשווק את הדירה שלך לבד, אתה עלול לבזבז זמן על קונים לא רציניים, ולהפסיד עשרות אלפי שקלים בגלל חוסר ניסיון בניהול משא ומתן. ואז תיכנס לתהליך ארוך שלא נגמר. זה הנזק. לעומת, ברגע שאתה נותן לי להוביל את התהליך יחד איתך, אתה מקבל שליטה מלאה לתהליך, ודאות ומקסימום תוצאה בזמן קצר, שזאת התועלת. תבינו, בתהליך מחירה נכון המתווך לא מדבר רק על עצמו, הוא מדבר בעיקר על מה הצד השני ירוויח אם יגיד כן, ועל מה הוא יפסיד אם יגיד לא. כי אחד הדברים שגורמים לאנשים לקבל החלטה הוא להזיז משהו אצלו, כאן בבטן או כאן בראש. אז מה תבחרו בפגישה הבאה? להעביר הרצאה על מי אתם ומה אתם עושים, או להראות ללקוח איך החיים שלו ייראו אחרי שהוא יבחר בכם. את הטכניקה הזאת ועוד המון טכניקות בטיפול בהתנגדויות, אני הולך להעביר בהדרכה הקרובה שלי שתתקיים בעזרת השם ממש אחרי חג השבועות ביום שלישי בתאריך 3/6. כל הפרטים בתיאור.